בהדרכה הזאת אנחנו נקבל כלים יעילים ופשוטים להקנייה, תרגול וזכירה של תרגילים בלוח הכפל. אבל לפני שאנחנו עוסקים באסטרטגיות האלה, חשוב מאוד ללמד את הילד את משמעות הכפל. למה זה חשוב? אנחנו זוכרים מידע שחשוב לנו לזכור. הילד צריך לדעת מה המשמעות של התרגילים שהוא הולך לפתור, איך זה יהיה עבורו שימושי בהמשך, ולכן מאוד חשוב להשקיע במשמעות של הכפל. אז איך נלמד את המשמעות של הכפל? אנחנו נחשוף את הילד למקרים מחיי היומיום שבהם הוא יצטרך להשתמש בתרגילי כפל. למשל, נספר לו סיפור כזה שכתוב לנו בשקף. דני רוצה לקנות 5 חבילות מסטיקים. כל חבילה עולה 4 שקלים. אז כמה שקלים דני יצטרך לשלם בסך הכל? עד היום הילד פתר 4 ועוד 4 ועוד 4 ועוד 4 ועוד 4, 5 חבילות שכל אחת עולה 4 שקלים, נחבר, והתוצאה כמובן 20. עכשיו אנחנו נלמד אותו שהמתמטיקאים עלו על איזשהו פטנט שבא להקל לנו על החיים. כן? חשוב להציג את זה בצורה הזאת, שהחשבון בא להקל על החיים שלנו, ולא להכביד ולא לסבך, כמו שהרבה תלמידים חושבים. מה המתמטיקאים אמרו? נקצר את התרגיל. במקום לחבר 5 פעמים את 4, נגיד את התרגיל במקוצר. כל חבילה עולה 4 שקלים, ואנחנו מכפילים אותה 5 פעמים, אז נכתוב את זה בתרגיל מקוצר של 4 כפול 5 פעמים. את התוצאות האלה הם ריכזו בלוח שאנחנו מכירים כלוח הכפל, שבו יש את התוצאות של כל התרגילים עד 100. גאוני, לא? גם מקל לנו על החיים. זאת צריכה להיות הגישה כשאנחנו מלמדים את הילדים. דוגמה נוספת מעולמו של הילד היא שברכב אחד 6 מקומות מלבד הנהג. הכיתה נסעה לבאולינג ב5 רכבים. והשאלה היא כמה ילדים בכיתה בסך הכל. עד היום אם הילד רצה לחשב את מספר הילדים בכיתה, הוא חיבר 6 ועוד 6 ועוד 6 ועוד 6 ועוד 6, ככה 5 פעמים והגיע לתוצאה 30. אבל מהיום הוא יכול להשתמש בתרגיל המקוצר של תרגיל כפל, שאומר שיש לי 6 ילדים בכל מכונית, כפול 5 מכוניות, ייתן לי את 30. בשביל זה אני צריך לדעת לשלוף באופן אוטומטי את התשובה, ואת זה אנחנו נראה בהמשך. אבל עכשיו מאוד חשוב ללמד את הילד את התבנית, שהיא בעצם מכלילה את העיקרון של הכפל. מה אומרת התבנית הזאת? כמו שאנחנו רואים בשקף, שיש לנו כמות מסוימת, שאנחנו כופלים אותה מספר פעמים, ומקבלים את הכמות בסך הכל. בעצם יש לנו כאן כמות שווה בכל קבוצה, וזה דבר שמאוד חשוב להבהיר לילד, שרק כשיש לנו אותה כמות בכל קבוצה, נפתור תרגיל כפל. עוד נקודה חשובה היא שבכפל מתקיים חוק החילוף, כלומר אנחנו יכולים להחליף את הגורמים שבתרגיל. אם 6 כפול 4 שווה 24, גם 4 כפול 6 שווה 24. אבל השאלה היא, איך עושים את זה? איך נלמד לזכור את לוח הכפל? מאיפה מתחילים? מה סדר העבודה? אז את זה אני אלמד אתכם עכשיו. מאיפה מתחילים ללמד את הילד? מה סדר הוראת התרגילים? בואו נתחיל.